הראשון בפאנל הזה פרופסור הרב משה עמאר, שהוא אחד מחשובי החוקרים של יהדות המגרב בימינו, והוא גם עומד בראש מרכז שהוא הקים אותו, בראש מכון שהוא הקים אותו, שנקרא אורות יהדות המגרב, מכון לחקר הקהילות והמורשת הרוחנית של יהדות המגרב במרוקו, אלג'יריה, טוניסיה ולוב, שיש לו בו אוסף עצום של כתבי יד, שהוא עוסק גם עושה בעצמו הרבה וגם מעשה אחרים לעסוק בהדרה של חיבורים שלא ראו עדיין את אור הדפוס, או בהוצאה של דברים שהופיעו בעבר במהדורות חדשות. הוא ממש מניע, אחד מהאנשים שלא רק עושים בעצמו אלא מניע את העשייה בתחום הזה, ועל כך הוא ראוי לכל הכרת הטובה של כל קהילת החוקרים בתחום. בכבוד. רק מזכיר שיש 20 דקות לכל מרצה, בקושי, כי אנחנו התחלנו ביחוש ל-10 דקות. ואחר כך דיון של... ברשות עמיתיי לנשיאות, מוריי ואבותיי, הנושא שתבקשתי לדבר עליו זה בחליפה בן מלכה, האיש ויצירתו. בחליפה בן מלכה זה חכם שהוא לא כל כך ידוע, אם כי בספרות ההלכה זכה יותר מכל חכמי מרוקו, שדבריו מופיעים אצל הרבה הרבה חכמים. ועל זה נדבר בהמשך. חכם שנולד במרוקו בעיר ספי בסביב 1670, הוא האריך ימים עד ל-1760 בערך, כלומר למעלה מ-90 שנה. הוא למד בצעירותו בעיר ספי אצל רבי יוסף בואנו דה מסקיטה, משפחת מסקיטה, זו משפחה של סוחרים שהגיעו למרוקו במאה ה-17 מהולנד. אחר כך הלך ללמוד בישיבתו של רבי יהודה אבן עטר בעיר פס, למד כנראה תקופה של כמה שנים גם אצלו וגם אצל רבי שמואל צרפתי, וכנראה התקופה הזאת שהוא שהה בפס זו תקופה שהעשירה אותו הרבה הרבה, כי הוא התחכך עם הרבה חכמים, ראה הרבה ספרים, ביקר בהרבה ספריות, ואת הכל כבר מאז צעירותו התחיל לרשום כל דבר שנראה לו חשוב וכל דבר שנראה לו שיכול לשמש לדורות. בין היתר הוא התפלל שעה בפס בבית הכנסת של התושבים ורשם את כל שינויי המנהגים של בית כנסת זה מאשר כל קהילות מרוקו. חזר וחזרה לספי, זה מרחק של 100 קילומטרים, קשה להבין איך הגיע ללמוד בפס. שוב חזר לישיבתו של רבו ביוסף בואנו דה מסקיטה, למד תקופה מסוימת, ופה כבר מזכיר חכמים שלמדו איתו בישיבה הזאת, באברהם אבן מוסא, אבי יעקב אבן צור בן משה, לא היה עבץ הידוע אלא כנראה מישהו אחר בשם זהה, ועוד ועוד ועוד. סביב 1700 הוא מספר שהוא נאלץ לברוח מהעיר ספי מאימת השלטונות. לא ברור בדיוק מה היה המקרה שהביא אותו לברוח מהעיר. אבל בוש מאוד אהב אותו, מאחר שהוא היה יתום מאביו ומאמו, מאוד השתדל למענו, הפנה אותו לאגדיר. אגדיר בתקופה הזאת, זו הייתה אחת מערי המסחר הגדולות של מרוקו, בה היה הנמל ששימש כשער לייצור בעיקר מהדרום, ושם ישבו הרבה סוחרים יהודים מרוקאים ויהודים מאירופה שהגיעו לעסקים שלהם והתיישבו באגדיר, ביניהם משפחות הישורון, מסקטה, משפחת דמנדס ועוד כאלה משפחות. היו שם גם נוצרים שבאו לאגדיר והתיישבו באגדיר בגלל המסחר שלהם. בחליפה בראשית דרכו הוא הופנה למשפחת הישורון על ידי רבו, ואלה עזרו לו לאט לאט להיכנס לעולם המסחר. בראשית דרכו לא הייתה קלה, מאוד סבל, מאוד עבד קשה, אבל לאט לאט הוא התחתן על ידי בת, עם בת של משפחת מנדס, משפחה של סוחרים, וככה כנראה הוא חדר לעולם המסחר. תקופה מסוימת בחייו הוא עסק כמתורגמן וכסופר אצל סוחרים נוצרים באגדיר. כתוצאה מכך הוא הכיר את הנצרות
על כל גווניה, כנראה למד גם כן חלק מספרי תורת הנצרות, והוא מתווכח עם סוחרים נוצרים בענייני אמונות ודעות שהגיעו למקום, ואת הוויכוחים הללו הוא רשם אותם והעלה אותם על הכתב, וזה למעשה המקרה היחידי שידוע לנו מרוקו של ויכוח של יהודים ונוצרים. תוך כדי עבודתו הפך להיות סוחר ברמה בינלאומית, עשיר מאוד. הוא מספר שהאוניות שלו יצאו כל יום ממרוקו וחזרו אליה כשהן טעונות סחורות, ובכל זאת הוא מעיד על עצמו, למרות העסקים המרובים, מעולם לא ביטל תפילה בציבור ומעולם לא ביטל שיעור בישיבה. כלומר, עדיין המשיך ללמוד. והנה ב-1728 מגיע למרוקו סידור תפילה, מחזורים של תפילה שנתפסו באמסטרדם, בית הדפוס של אטיאס, והוא מסתכל בסידורים הללו ורואה בהם א', שינוי הנוסח, ב', טעויות לדעתו, ואז הוא מחליט לכתוב על הסידור הערות. כותב על הסידור הערות, בעיקר הערות לשוניות, דקדוקיות. אחר כך הוא מחליט לעשות עבודה יותר יסודית. הוא אוסף מכל קצווי מרוקו עשרות כתביעה בענייני תפילה, אוסף מחזורי תפילה בדפוס מארצות שונות ומעדות שונות, כולל אשכנז, פולין, איטליה, מחזור של לוב, ומתחיל את הסידור ממודה אני עד אל נורא עלילה, בודק את זה בצורה יסודית ומאיר כל מקום ומקום הערות ענייניות, לשוניות, המבוססות על הדקדוק או על המסורת או על ההלכה, ותוך כדי כך הוא משלב ידיעות מידיעות שונות, הן מעולמו הרוחני והן ממצבם של יהודי מרוקו. הספר הזה נערך כנראה בכמה מהדורות. מהדורה שנייה של הספר הזה הוכנה ב-1753, והוא שלח אותה לאמסטרדם לדפוס, ומשום מה הספר לא נתפס. הכתביית של המהדורה הזאת הסתובב כנראה באירופה, הגיע ללוב לבי יעקב רקח, והוא עשה בו שימוש, וצאצאים של לבי יעקב רקח תרמו את זה לספרייה הלאומית. יותר מאוחר הוא עושה מהדורה שלישית לספר שלו, שעה שהוא כבר חשב שהוא הולך למות, שנה או שנתיים לפני פטירתו, ואז הכניס עוד הרבה שינויים, ובנוסף לכך אסף כל מה שיש לו תחת ידו, דפים, חידושים, רעיונות, וסגר את הכל והכניס את הכל לתוך הקובץ הזה, וקרא לזה כף נקי. מה זה כף נקי? הפירוש הראשון היה מעט, אבל מחזיק תמו במעט שהוא בדוק ונקי. ברגע שהספר גדל והתרחב, הוא מכנה אותו כף נקי, שיש בו 5 פרקים כמו כף היד. החלק העיקרי זה על תפילה, יתר החלקים עוסקים בנושאים שונים, לא נערכו על ידו כמו שצריך, ולכן הוא אומר, הוא מתפלל שיבוא איזה עורך ויערוך את זה ויטפל בספר ויוציא את זה לאור. כתב יד זה הובא לאיטליה על ידי נכדו, היה לעיני החידה, והחידה העתיק ממנו הרבה דברים, ומכאן כל התורה שלו שהגיעה לספרות ההלכה דרך החידה. כתב יד זה התגלגל ונמצא כיום באוסף גינצבורג במוסקבה. עכשיו, כשמעיינים ביצירה שלו, בהערות שלו בענייני תפילה, נדהמים מהאיש הזה והידע שלו. הוא היה בלשן, הכיר את כל ספרות הדקדוק שנכתבה עד ימיו, משורר, כלומר כתב שירה וביקר שירה, איש הלכה, תלמודי וגם מקובל. בנוסף לכך, היה גם כן אדם של בעל דעות סותרות, או אופי שסותר אחד את השני, כפי שנדבר בהמשך. בהערות שלו הוא מאוד מאוד ביקורתי, הוא לא חס מפני איש, הוא מבקר כל דבר ודבר וחותך, ויש הרבה דברים שהוא חתך, והמחקר של היום מגלה שאכן הוא צדק. הוא עבר כמעט שיר שיר, בית בית, וקבע הבית הזה לא שייך לשיר,
הבית הזה מישהו הוסיף את זה. למשל, בבקשה שלי ישן אל תבע אדם שפותחת הסליחות אצל יהודי מרוקו, הבית דלים אשר עפה ויסודם, הוא כותב, הבית הזה איננו סגנון של מיהל, ולכן הוא אומר, בטוח זה לא של מיהל, מישהו הוסיף את זה. ואכן, במהדורת שירי מיהל, גם המהדירים יעירו על כך שנראה להם שהבית הזה איננו למיהל. דוגמה נוספת, במרוקו בראש שנה נהגו לומר השיר עת שעי הרצון של רבי יהודה בן שמואל בן עבאס לפני פתיחת ההיכל, ועוד שכל הקהילות היום עם זה לפני תקיעת שופר. ביום הכיפורים אומרים את זה לפני תפילת מנחה. בשחרית אומרים שיר אחר עת שעי הרצון שכולם מייחסים אותו להרמב״ם, עת שעי רצון, אני זוכר היום חסדי אבותיי, שמייחסים אותו להרמב״ם. ואז הוא כותב במפורש, השיר הזה אמנם שיר יפה, אבל איננו של הרמב״ם. שני נימוקים, א', הרמב״ם לא היה משורר, ב', בשיר הזה יש נואנסים של קבלה, והרמב״ם לא היה מקובל. וככה הוא מחליט בצורה חותכת שהשיר הזה לא שייך להרמב״ם. אותו דבר כשהוא מגיע לקטע מלכות של רשב"ג, ישמע תיאור פרקים שלים שמתארים את מערכת השמיים, ואז ללא פחד, ללא בושה הוא אומר, האם החכם הזה עלה פעם לשמיים, מדד שמה כמה מטרים יש, שפה כמה מלאכים יש, ואיך זה יכול להיות? ביום כיפור צריכים להגיד לפני הקדוש ברוך הוא שיר שהוא מלא כזבים, ואז הוא החליט לצנזר את כל הקטע הזה שעוסק במערכות השמיים להשמיט אותו. הוא אומר, זה לא צריך להיאמר ביום כיפור. כלומר, היה אדם, אדם מאוד מאוד ביקורתי, היה אומר על עצמו, תטילי, תאמינו לי, דלה חניפנה, שאני לא מחניף לאף אחד. ומצד שני, תאמינו לי שאני לא חמרה תעין ספריה. אינני חמור נושא ספרים, אלא כל דבר ודבר נבדק על ידי בצורה יסודית. וזה מצד אחד שהוא באמת ביקורתי מאוד. מצד שני, הוא עצמו מקובל, הוא היה מקובל גדול, התכתב עם כל חכמי הקבלה בדורו, אבל הוא היה אנטי-קבליסט, הוא היה נגד הנהגות קבליות בתוך התפילה. ואת זה הוא עשה לאורך כל הסידור, כל דבר שהוא קשור לקבלה, הוא אומר, יש להשמיט, יש למחוק, זה לא קשור לעניין. עד כדי כך, תיקון ליל שבועות, שכולנו עושים את זה היום פה בארץ, הוא בימיו התחיל לחדור המנהג הזה למרוקו, הוא התנגד בכל תוקף למנהג הזה. אומר המנהג הזה, עושים ממנו התפל עיקר, והעיקר תפל. הוא אומר חג שבועות, זה חג. מה אנו עושים? נשארים עם כל הלילה, וכל היום אנו נמצאים במיטה כמו סהובים. איפה שמחת החג? הוא אומר, איך זה יכול להיות? עם כל הלילה, מגיע זמן התפילה, כולנו נרדמים. לכן הוא אומר, מקסימום אם עושים ליל שבועות זה עד חצות ולא יותר. נעבור לנושא של הנחת תפילים. בתפילינות יש שני סוגי תפילים, סדר פרשיות של תפילים שמקובלים הרבה היום, רש"י ורבנותם. הוא בדק והוא טוען לדעתו, יש ארבע שיטות. הוא עשה ארבע זוגות תפילים, אבל השאלה אם הוא הניח אותם או לא הניח אותם. הוא כל אחד מהזוגות הניח אותם יום אחד בשנה. כל יום הניח רק תפילים של רש"י. והוא מסביר, בלי בושה, בלי אומר, השולחן ערוך כותב שהבינותם, תפילים של הבינותם צריך להניח אותם אדם שהוא ירא שמיים. אני לא יכול להעיד על עצמי שאני ירא שמיים. ולכן אני לא יכול להניח תפילים של הבינותם. מתי כן אני אוכל להניח אותם? יום אחרי כיפור. וביום אחרי כיפור, אתמול כבר סגרנו את כל החשבונות, עכשיו הבוקר עוד לא הספקתי לעשות כלום, אז זה הזמן שיכול, אולי אני אוכל להניח תפילים של הבינותם, ואז הניח תפילים של הבינותם פעם אחת בשנה ולא יותר, כלומר היה מקובל גדול, אבל אנטי-קבליסט. אותו דבר לגבי נענועים בסוכות, נענועים לפי הקבלה, הוא התנגד בכל תוקף, לא לנענע על פי הקבלה, אלא לפי ההלכה, ובזה הוא
תוקף בצורה בוטה ביותר. יחד עם זאת, שהוא ביקורתי מאוד, צד שני היה אדם שלכאורה מאמין באמונות שהן לא כל כך מדעיות. למשל, עניין של ויפוף איברים, זה אמונה מקובלת אצל הרבה עמים. אם אדם שהעין שלו מרפפת או היד שלו נע בתנועה לא רצונית, אומרים זה סימן טוב או סימן לא טוב. אם זה צד שמאל, זה סימן טוב. אם צד ימין, זה סימן רע. אומר כל ימיו לא רצה להאמין בזה, כי יש בזה ניחוש. אבל אומר המציאות הוכיחה לו שהניחוש הזה הוא נכון. שתמיד כשהיה לו ויפוף בצד ימין, תמיד סבל צרות. ותמיד כשהיה בצד שמאל, אומר הוא הצליח. אותו דבר לגבי חלומות. אומר, בצעירותי גרסתי כל הזמן והחלומות שב ידברו. אבל הוא אומר, המציאות מוכחה לי אחרת. אני רואה שהחלומות שלי מתגשמות. לאט לאט הוא התחיל להאמין בחלומות שלו, עד כדי כך שכל החלומות שלו ריכז אותם לתוך הספר, והוא מוכיח שכולם התקיימו אחת לאחת. בוא נזכיר רק כמה חלומות שהתנענו קצת תפיסה על האיש. אומר, הוא היה חסיד של השפה העברית, ומאוד כאב לו, האם מכל התנ"ך כולו הוריו לא מצאו שם מתאים רק חליפה? איפה? מאיפה מצאו לו חליפה? בדרך כלל לצד צפון אפריקאים קוראים לבן חליפה או מחלוף, כאשר הבן נולד אחרי בן אחר שנפטר. רוצים להזכיר את השם שלו, אז אומרים בלשון סגי נהור, חליפה, זה חלופתו של ההוא שנפטר. ואז הוא החליט אולי כדאי להחליף את השם. אז אומר, איך אני אחליף את השם? ההורים שלי כבר מתו מזמן, אין לי לא אבא ולא אמא, זה כיבוד אב ואם. ואז אומר, יום אחד הוא יושן, ואז הוא שומע צעקה, אסף, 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 מתעורר בבהלה, אין אף אחד. חוזר לישון עוד הפעם, שומע אותה צעקה, פעם שלישית, ואז קורא, מה חושב, מה קורה פה? מי משגע אותי בלילה? חושב ואומר, פשוט מן השמיים הבינו לצערו, ועשו לו את חילוף השם. כי אסף זה גם התריה חליפה, אותו מספר של... ומאז כשהוא כותב ענייני קודש, הוא חותם אסף. כל השירים שלו, הקוסטיכון שלהם, אסף. כשהוא כותב בענייני חולי, הוא חותם חליפה. זה חלום אחד. חלום נוסף, שנזכיר, הייתה עצירת גשמים. היהודים כשיש עצירת גשמים יכולים לעשות? צמים ומתפללים. עובר, קבעו תענית, התפללו, אחרי התפילה הלכו הביתה בערב לישון, הוא חולם בחלום, כלימים עוד שבעה אנוכי ממטיר על הארץ. ואז מה הוא מפרש את הפסוק? מפרש בחלום, אמרו לו שבעוד שבעה ימים יתחיל הגשם. והנה למחרת מגיע לבית הכנסת, אומר להם, רבותיי, תפילתנו התקבלה. אמרו לי, חלמתי כלימים עוד שבעה אנוכי ממטיר על הארץ. כולם שמחו, מחכים ליל השביעי, ליל השביעי מגיע ואין קול ואין עונה ואין קשב ואין גשם. אבל הוא לא מתאכזב, הוא יודע שהחלום שלו אמיתי. הוא מקנה, הפתרון שלי לא נכון. הוא לקח את החומש, פתח את רש"י, רש"י מסביר לי, ימים עוד שבעה, שבעה אחרי שבעה. כלומר, ליל אבה עשר. רבותיי, טעיתי בפירוש. בליל אבה עשר, עוד שבוע יהיה גשם, ואכן הוא אומר, בליל אבה עשר וארובות השמיים נפתחו. כלומר, זה היה מבחינת האמונה שלו והחלומות שלו בצורה מדהימה ביותר, וגם בנושא הזה של ויפוף איברים, למרות שהוא מזכיר הרבה מנהגים שקיים עד היום אצל יהודי מרוקו, ומכנה אותם אמונות תפלות ואפילו בגדר של עבודה זרה. הידע שיש בספר שלו מדהים. כמעט בכל נושא שהוא עוסק בו מזכיר את כל הספרות שהתפרסמה עד ימיו בנושא הזה. אם זה בדקדוק, אם זה במסורה, אם זה בהלכה, כל נושא ונושא, אפילו בנושא של ויכוחים של יהודים ונוצרים, גם כן הוא מזכיר כמעט כל הספרות שהתפרסמה באירופה, ויכוחים של יהודים ונוצרים, והוא מצטט אותה. כלומר שהייתה לו ספרייה מאוד מאוד גדולה
מאוד מאוד עשירה. בנוסף לכך הוא היה חסיד של הרמב״ם. הרמב״ם העסיק אותו יומם ולילה. הוא השתדל להתנהג כפי פסיקת הרמב״ם. ויש הרבה דברים בתפילה שחדרו לתוך סידור התפילה בזכות ההתעקשות שלו. למשל ברכה מעין שבע אומרים קונה ברחמיו שמיים וארץ. זה אצל כל הספרדים היום. בנוסח המקורי היה קונה שמיים וארץ, כי זה לשון הפסוק בפרשת לך לך. והנה בחליפה במלכה מחליט שצריכים להגיד ברחמיו. למה? כי בנוסח התפילה של הרמב״ם מופיעה ברחמיו. עכשיו הוא מתעקש על כך, משתדל להחדיר את זה בתוך מרוקו, אחר כך דרך הספר שלו אחידה מביא את זה, ודרך אחידה מתפשט לכל היהודים הספרדים, הנוסח שלהם קונה ברחמיו שמיים וארץ, ועוד שהנוסח של יהודי אשכנז קונה שמיים וארץ בלי ברחמיו. מרוב החשיבה שלו של הרמב״ם, עד שהחליט כל מנהג שמנוגד להרמב״ם, הוא יבטל אותו. אצל המרוקאים נוהגים לברך על ההלל בראש חודש. הרמב״ם מתנגד, אז הוא החליט לבטל את המנהג לברך על ההלל בראש חודש. מי עמד נגדו? הציבור. אמרו לו, אדוני, לא. עד עכשיו ברכנו, אבותינו ברכו, לא נקבל מה שאתה מציע, ואומר שלמרות שניסה להתווכח עם הציבור, בכל זאת הוא לא הצליח, והציבור למעשה קבע שימשיכו לברך על ההלל. כלומר, א', הידע, ב', הספרייה הגדולה שעמדה לרשותו, ג', דבר שהוא מדהים, שהוא משתמש בשיטות המחקר שאנו מכירים אותם היום. כלומר, כל דבר בודק עשרות כתבי יד כדי להגיע לנוסחה האמיתית, אם זה מילה, אם זה וב, אם זה יוד, ואם זה ניקוד, בלי להסס. עבודה שהשקיע בה כמעט את כל חייו, אבל ראה בזה את המטב של היצירה שלו. דבר נוסף, תוך כדי החיפושים שלו, הוא מביא לנו הרבה ידע, משאיר הרבה ידיעות על הקהילות היהודיות במרוקו. חלקן שאנו לא יודעים עליהן כמעט כלום. למשל על העיר אופרן. אופרן ידועה כל כולה על הסיפור של הנשרפים באופרן. מי היו שם היהודים? איזה רמה השכלה הייתה להם? לא יודעים כלום. והנה בתוך ספרו של בחליפה בן מלכה א', הוא כותב שהרבה כתבי יד עתיקים הביא אותם מאופרן. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא מביא הרבה דברים משם חכמי אופרן. למשל, הוא כותב שבאופרן התלבטו בשאלה האם מותר לפיית בשם השם. כי מה הבעיה? אם פייטים בשם השם, אז ההגייה של שם השם משתנית. מעריכים ביוד או בבב, וזה בעיה הלכתית. מאחר שהייתה מחלוקת בין החכמים, אומרים שעשו שאלת חלום. ואמרו להם בחלום, אבל נהנו צדיקים בשם. אז הבינו שמותר לזמר, מותר לשיר, גם בשם השם. החידה מעתיק את זה בחליפה בן מלכה, ודרך החידה מופיעה בכל ספרות ההלכה של יהדות ספרד, בכל הפזורה הספרדית, כולל אצל הרב עובדיה יוסף. כלומר, דברים שהוא מביא וחודרים לכולם בלי שאנו ידענו. דבר נוסף, הוא מביא בתוך הספר שלו שיר מאוד יפה שנכתב באופרן על עצירת גשמים. הוא אומר, מאחר שהשיר הזה כתוב כל כך יפה, החלטתי להעתיק אותו לתוך הספר שלי. כלומר, אנו יודעים שבאופרן, כלומר, היו גם משוררים, לא רק מקובלים, אלא גם תלמידי חכמים, גם משוררים. בנוסף לכך, בהרבה דברים הוא אומר, ושאלתי אחד מזקני אופרן, שהוא חכם וחריף, ואמר לי כך וכך. כלומר, שאנו עוד עדות שבאמת הייתה תורה, היו תלמידי חכמים בעיר אופרן. עכשיו, בעיר מרקש, אמנם יש לנו לא מעט חומר, אבל הוא מזכיר דברים שלא ידענו עליהם קודם. הוא כותב שבמרקש היו עדיין בתקופתו צאצאים של המגורשים שיחזקו בידיהם ספרים שהובאו מספרד, כולל מחזור של תפילה, ובו הוא משתמש גם כן בקשר לנוסח שלו. אבל זה לא רק, הוא כותב תנ"ך, יש במרוקו תנ"ך של זבאבו, רבי משה זבאבו, שהיה סופר מומחה
ועליו סומכים לגבי הנוסח. ואומר בנוסף לתנך של זבבו, יש גם כן תנך נוסף במבקש, שכתב אותו באברהם אבן עטר מספרד, בספרד, שהובא למבקש ונמצא במבקש, והוא משתמש בתנך הזה. בנוסף הוא מזכיר דבר שאני לא יודעים עליו, וחבל שזה עבד, ספר היסטוריה שנכתב על ידי אחד המגורשים, משפט אבן דנן, שהיו במבקש, והספר הזה מתאר את הגירוש של יהודי ספרד מגרנדה למרוקו, ומתאר את כל אלה שהמירו את דתם וכל אלה שמתו על קידוש השם. כלומר, נושא היסטורי מאוד חשוב שאין לנו עליו שום מידע, רק ממנו. זה לגבי מרקש. לגבי הזמור, אנחנו יודעים שיש קהילה יהודית, אבל לא יודעים עליה כלום בתקופה הזאת. הוא כותב שהיה באזמור, שוב, צאצאים של מגורשים, נתנו לו שיר, מצא אצלם איזה שיר, שבנוי בצורת עגולה, ואז הוא מעתיק אותו לספר שלו, ובכך הוא מנציח אותם, משפחת אוזוולוס, משפחת רוזליוס. כלומר, אנחנו יודעים על משפחות שחיו באזור הזה. שוב, על העיר ספי, כל מה שאנחנו יודעים בתקופה הזאת, אין לנו שום מקור, רק ממנו. או על העיר הגדיר, הוא מדבר על מרד שהיה ב-1737 באגדיר, שקם שם איזה קאדי שהייתה לו קריזמטיות גדולה מאוד, והתחיל לשלב את ההמונים לחזור למוטב, והבטיח להם שהוא מכיר איזה אבן בים, אם הוא יזיז אותה אז כל המים בים ישקעו ואז יהיה קל למוסלמים לכבוש את אירופה. אותו רעיון של האסלאם, לכבוש את אירופה רגלי, הוא אומר להם. דבר ראשון, כהכנה לעסק הזה, קודם כל שיהרסו את כל בתי הכנסת של היהודים. ואכן הוא מספר שבאגדיר הרסו את בתי הכנסת בתרודנט, ואז הוא מספר שהיהודים שהיו עשירים באגדיר, הם לא טמנו את אדם הצלחת, הם שילמו שוחדות לאלה שמסביבו, ואלה דאגו לחסל אותו תוך שנה. והוא אומר, ברוך השם, התפטרנו ממנו, ובנינו את בתי הכנסת מחדש, הכל בשוחדות וכסף מלא, בלי בושה הוא מתאר את כל המהלך. כלומר, ידיעה היסטורית שאין לנו שום מידע עליה, רק דרכו. נושא של השבתאות במרוקו. למרות שהייתה נפוצה במרוקו השבתאות, אין לנו הרבה מקורות. והוא כותב שהוא כתב ספר שמתאר את השבתאות במרוקו. ספר לא התגלה, אבל הוא אומר שאבותיו, למרות שלא האמינו בשבתי צבי, היו נאלצים להראות את עצמם כאילו מאמינים מאימת ההמון. טוב. בכל אופן, הספר שלו שהיה תמון עד עכשיו, ברוך השם זכינו והצלנו אותו, יצא לאור לפני כשנה, כתבנו מבוא מקיף על האיש, כל מיני כיוונים שונים, ועדיין יש מקום לחוקרים לדוש בו, אנשי לשון, אנשי שירה. הוא היה משורר גדול, כתב דיוואן שלם, שזה כנראה הלך לאיבוד. מתוך הדיוואן בספר הזה הכניס עשרות שירים כמדגם של השירה שלו. בנוסף, הוא היה יהודי פתוח מאוד, הוא מעתיק הרבה מסופרים מוסלמים אמרות מוסריות או קטעי שירה, הוא מתרגם אותם לעברית מבחינת קבל את האמת ממי שאמרו, וזה דבר גדול. בנוסף לכך, יש ממנו ספר הלכה שנקרא ארך וטוב. הספר היה בפני החידה, שוב על ידי נכדו. הספר היה קיים עד תחילת המאה ה-20. הראש עדיין תיאר את הכתבי של הספר, ומאז נעלמו עקבותיו. אני לא יודע אם עוד קיים או איננו קיים. בטח אם יתגלה, הרבה הרבה ידע נשאב ממנו מבחינה היסטורית על יהדות מרוקו בתקופתו. הוא ידוע כמלומד בניסים, הוא מספר על ניסים שקראו לו, הוא כותב אותם בלי בושה, בלי פחד, הוא מציין כל דבר מה שקרה לו, הרבה הרבה ניסים, עד כדי כך שהחידה מכנה אותו הרב הקשיש המלומד בניסים, חכם, חכם חליף המלכה. יהי רצון, זכות להגן עלינו ועליכם אמן.
תודה רבה לרב פרופסור משה עמאר על ההרצאה המרתקת, כמו כל הרצאה ש...